זרים חדשים, זה. כמו רבים, קמנו בשש וחצי לאזעקות. ולא כל כך מבינים מה קורה, ולא מקבלים סדר גודל של מה שקורה פה. בסביבות, מתי זה? 8:15 בוא נגיד? 8 וקצת. מקבלים הודעות מחבר'ה מהמילואים, שיש התקלות בכניסה לגוש מושבים שלנו. אנחנו בהתקלות מלאה, אני אומר שנית. אנחנו בהתקלות מלאה על 232, בצומת מפתחים למטה. יורים עלינו RPG'ים, יש פה שני מחבלים מתים, ועוד שתיים שחיים. חייב עזרה דחוף פה. איתי שומע את זה. מתחיל ויכוח עם אבא שלי קטן, לצאת, לא לצאת, הוא רוצה לצאת, אבא שלי לא רוצה שהוא יצא, אחותי גם מנסה לעצור אותו, לא כל כך הולך, הוא מחליט שהוא יצא, הוא עולה על מדים. הם עלו למושב פה ליד מפתחים, ובעצם די מהר הם נתקלו שם. המחבלים הגיעו בעצם מהכיוון הזה, הגיעו 17 מחבלים באופנועים וטנדר. הם היו כוח מתורגל, מיומן, עם כלי נשק כאילו אוטומטיים, רובי צלפים, כוח שיודע כאילו, יודע את הטולים הצבאיים, יודע איך לבצע איגופים, זה כוח שהתאמן להרוג, כאילו, זה המטרה שלהם. איתי ירד, הצטרף לפה, ממש, ממש פה הוא ישן, הוא אמן, וגיל וליאור הצטרפו בעצם ברכב דקה וחצי אחרי, דן שכב ממש פה, על האזור הזה. איתי היה כאן, וטל ממן היה ממש פה ליד המקלט, בזיג לכיוון הזה. היה פה, עשו להם כאילו איגוף מהצד, באו אליהם משני כיוונים כאילו, ובעצם היה כיפת רתק, נשק אוטומט, שכאילו יורה, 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 יורה. זה היה הלחימה כאילו העיקרית, בעצם היחידה שהייתה פה במושב, כי הם באמת נלחמו חזק ועמדו בגבורה מול כוח כאילו גדול. אבא שלי הגיע לפה בערך 5 שעות אחרי שנפלו, לא יודע, 4-5 שעות. ראה את איתי, זיהה אותו, שיחק אותה מת כאילו, פשוט שכב לידו, אמר אם יבואו, שיראו בי כאילו. הוא אמר אין סיכוי, אין סיכוי, שלא יבואו לפה מחבלים, יחטפו את הגופות, אני פה שומר. הוא היה מפורק, לא יודע, לראות את הבן שוכב מת, סיטואציה שאני לא רוצה, לא מתאר לאף אחד, לא מאחל לאף אחד. לא ממש נגענו בדברים, הכל כמו שהוא משאיר את זה. יש לו את הנעלי ספורט, כל הציוד מהצבא. גביסה שאימא שלי עשתה לו כאילו לשבת. המחשב, אפילו יש פה בירה שהוא שתה כאילו יום לפני זה, שנשארה פה מאז. קמנו מהשבעה. והצטרפנו למילואים בעצם. אני כבר תוך כדי השאיבה כבר... תוך כדי השאיבה כבר לא קשר, הוא... לא יכולתי לשבת יותר, הצטרפתי למילואים. לא יודע, מרגיש לי שאיתי צוחק עלינו עדיין, שאנחנו ג'ובניקים. שאנחנו לא עושים כלום. כנסו לעזה כבר. כנסו לעזה. אבל כן, זה מה שאיתי היה עושה בעצם. כאילו, היה מסיים, עולה על מדים, והולך לעשות את התפקיד שלו. כאילו, זה התפקיד שלנו כרגע. בסוף מאמין ששנינו היינו רוצים גם להילחם יותר עמוק, אבל אנחנו כן. מתחשבים בצורך של המשפחה, גם ככה העומס הנפשי הוא קשה. באמת הוא היה כאילו מקצה לקצה הכי טוב שיש. אני מרגיש דחף גדול לעשות עוד כאילו, יותר, בגללו, בשבילו, בשביל המועצה שהוא אהב. זה פוגש, כאילו אותי זה פוגש בהרבה מצבים של כזה
לא יודע, נגיד הוא אהב לרוץ, אז פתאום כזה שאני יוצא לריצה, אז אני מרגיש אותו. ופה הוא ממש מרגיש חסר, כאילו, שאנחנו בבית. למרות שהוא היה מאוד שקט, אבל עדיין, כאילו, הנוכחות שלו הייתה חזקה מאוד. הוא חסר, ברור שהוא חסר.